ועתה אנחנו חוזרים לתחרות ההלחנה, ואני מתכבדת להזמין את ערן צור, לומר גם הוא כמה מילים על התחרות, ולהזמין את הזוכה במקום השלישי. ערן צור הוא זמר רוק, יוצר וסופר ישראלי, בעברו היה חבר בלהקות טאטו, קרמלה גרוס וגנר ורביעת מסנר. צור גם נודע בלחניו לשירה עברית, בין השאר לשירי יונה וולך, יאיר הורוביץ ואברהם שלונסקי. הוא אף זכה בפרס לשירה עברית על שם נתן יונתן בתשע"א, על מצוינות בתחום החיבור בין המוזיקה לשירי משוררים, ובפרס על שם מאיר אריאל ליצירתיות בשפה העברית שהוענק לו במעמד ראש הממשלה. צור מלמד בבית ספר רימון, שם הוא בין השאר מלווה יוצרות ויוצרים רבים בתחילת דרכם בהלחנת שירה. בשנת 2019 יצא ספרו האחרון, החיה בבטן. ערן, בבקשה. בוקר טוב ושלום לכולם, וגאווה בשבילי באמת להשתתף בפרויקט הזה, ואני גם כקורא וכמלחין משתמש לא מעט באתר של בן יהודה, וקורא שם ומלחין משם, וזהו, ואני מתכבד באמת להכריז על המקום השלישי, או להגיד על המקום השלישי, מנשה קושנר, הוא בעצם הזוכה במקום הזה, ויש לי כמה מילים להגיד. מני הוא עובד עם טל, בת זוגו. מני וטל קושנר הם נשואים פלוס ארבע. וטל, בת זוגו, היא בימאית קולנוע, צלמת, תאורנית ויוצרת התוכן הוויזואלי של הפרויקט המוזיקלי המשותף של שניהם. ואי אפשר לראות את באמת את הקליפ הזה שהם עשו ביחד שמחבר בין העברית לרוסית. מני הוא ראפר, הוא מפיק מוזיקה אלקטרונית. הוא יוצר בתחום ההשקה בין השפה העברית לרוסית. הוא שמח לגלות כמה ספרות רוסית ושירה רוסית תורגמו לעברית. לקראת התחרות חיפש מני בפרויקט בן יהודה שיר מתורגם מרוסית שידבר אליו באופן אישי, וגם יהיה בעל רובד אקטואלי. ואז הוא הלחין את השיר בבית המרזח של אלכסנדר בלוק, בתרגומו של אברהם שלונסקי. זה שיר שעוסק באדם שמכור לאלכוהול, ששקע בצרתו והוא לא מצליח להתרומם ממנה. מני, אני שמח באמת להכריז עליך, בבקשה.